don't I? ערב טוב לכולם. שיש קהל מגוון, מאוד קשה למרצה לדעת באיזה רמה לדבר. אז הפתרון לזה בדרך כלל זה על ידי שאלות ותשובות. אז הקהל מנחה כבר את המרצה איך לדבר, באיזה נושא, באיזה רמה, לפי רמת השאלות, ככה הוא יודע איך לדבר. היום קשה באמת לדעת לפי מראה חיצוני של אדם מה רמתו. כי אני לפעמים נתקל באנשים שהם נראים חרדים לגמרי, הם שואלים שאלות של כיתה ג' ממש ככה, דברים שהם היו צריכים כבר לדעת לפני 10 שנים, הם שואלים. לפעמים אתה רואה אחד שנראה חילוני גמור, והוא ברמה הרבה יותר גבוהה מבחינת לימוד. לכן מאוד קשה היום לקבוע לפי מראה חיצוני. בכלל היום, בכלל התורה כבר הזהירה שאסור לשפוט אדם לפי המראה החיצוני שלו. ויש לזה כמה ראיות בתורה. ראיה ראשונה משמואל הנביא. שמואל הנביא, הקדוש ברוך הוא ביקש ממנו ללכת ולמשוך מלך מבית ישי. והוא עמדו שם כל הבנים של ישי, והוא בא עם קרן, קרן מלאה בשמן, זה נקרא שמן המשחה, שמן קודש, שברגע שיוצקים מהשמן הזאת על ראש המלך החדש, מאותה שנייה הוא כבר נהפך למלך ישראל. אף על פי שבפועל עוד הוא לא נכנס לתפקיד, בעצם זה שהוא כבר, זה כמו היום בבחירות, בוחרים נשיא, רק אחרי חודשיים הוא באמת נכנס למשרד, אבל כבר כולם מבינים יש בוס חדש פה, כן? להבדיל פה, מלך יש לו מעלה הרבה יותר גדולה מנשיא או ראש ממשלה, כי התפקיד של מלך הוא מעל הסנהדרין, מעל הבית משפט, מה שנקרא בימינו סופרים קורט או בית המשפט העליון. המלך הוא מעל כולם. זאת אומרת, אם דוגמה תפסו גנב ולפי התורה צריכים לקנוס אותו, אם הגנב גנב 1,000, הוא צריך לשלם 2,000 וצריכים לשחרר אותו. זהו, כתוב שהוא משלם כפל. המלך יכול לקרות לו את הראש. המלך יכול להגיד, רגע, יותר מדי יש גנבים בזמן האחרון, אז הוא נותן עזרה. הגנב הבא שיתפס, מוציאים אותו להורג. זה לא כתוב בתורה. המלך הוא מעל הבית דין. למען יראו ויראו, הוא תופס את הגנב הבא, קיבל עזרה כבר, אומר, מי שיתפס גונב, אני מוציא אותו להורג לעיני כולם. תפסו אחד, יש עדים, המלך הורג אותו. זאת אומרת, המלך הוא מעל הצבא, המלך הוא מעל הבית דין, המלך הוא מעל כולם. זה המדרגה של מלך, כן? חוץ מזה, המלך, הוא לא יכול להיות סתם איזה בור ועם הארץ. כתוב שהוא צריך שיהיה לו תורה בחיקו. כל הזמן הוא קשור לתורה. איפה שהוא הולך, התורה איתו. זה לא כמו המלכים של היום, לא יודעים לקרוא עברית. היום שמים ראש ממשלה, מדברים איתו, שואלים אותו מי זה היה הרמב״ם, הוא לא יודע. שואלים אותו מי היה גאון מווילנה, מה זה מסילת ישרים, מה זה הרמח"ל. א' ב' של יהדות הם לא יודעים. אני זוכר שאריק שרון היה ראש ממשלה, אז הוא יצא בשצף קצף בכנסת, הוא צעק, שערוריה! שערוריה! מבחני הגיור זה שערוריה! שואלים את הגויים שבאים להתגייר, 50 שאלות. אם הייתם רואים את השאלות, הייתם מתגלגלים מצחוק. שאלות של פרי 1A, של כיתה גיל 5. באיזה הר קיבנו בני ישראל את התורה? כמה שנים בני ישראל היו במצרים? כמה ימים עברו מאז יציאת מצרים עד מתן תורה? מי הם שלושת האבות של האומה היהודית? מה מבדיל את היהדות משאר הדתות והכתות שבאו אחר כך? שאלות כאלה פשוטות. הוא צעק שערוריה כי הוא נכשל בבחינת גיור. ראש ממשלת ישראל, שאלו אותו, הוא נכשל. אז הוא צעק שערוריה, אבל המלכים של אז לא היו בכזו מדרגה ירודה, כן? גם אלה, דרך אגב, שקוראים עליהם בתנ״ך, שהם גרמו לעבודה זרה, והכתיעו את העם, ושמו אלילים, זה לא כפשוטו, כמו שזה נשמע. הם גם כן היו ענקים בתורה, חלקם, ירובעם בן נבט, חז"ל אומרים עליו,
שהוא היה נותן 127 דרשות על כל נושא שבתורה. כל נושא, 127 מהלכים יש לו. ואף על פי כן, הוא בסוף, הגאווה שלו הרסה אותו. הגאווה שלו הרסה אותו. ממש, בסופו של דבר אין לו חלק לעולם הבא. היו עוד כמה כאלה, היה הדואג האדומי, היה אחיתופל, היו ענקי עולם, הרבנים של היום לא מתקרבים לאחוז מהם. גדולי הדור, לא רבנים רגילים. גדולי הדור של היום, אף אחד מהם הוא לא אחוז מאחיתופל, או מדואג האדומי, או מכל אלה שמוזכרים כרשעים הכי גדולים שהיו, מבחינת ידע. אבל ככל שהאדם יותר גדול מחברו, כך היצר שלו, היצר הרע שלו יותר גדול. זה לא רק באמונה, בעבודת השם, זה עם נשים, זה עם כספים. אפילו משה רבנו חשדו בו בגזל. חשדו בו באשת איש, חשדו בו בדברים שאף אחד לא יעיז לחשוד את גדול הדור היום. תבוא היום לחילוני ששונא דתיים, שונא את כל הדת, שונא את הרבנים, שונא את כולם. תגיד לו, אתה מאמין שהרב עובדיה חס ושלום הלך עם אשת איש? לא מאמין שיש אחד שיגיד כן. כמה שהוא שונא, לא יעיז להמציא כזו עלילה. אני חושד בגדול הדור שהלך עם אישה נשואה, או הרב שטיינמן, או הרב קניאסקי. אפילו הוא יש לו גבול. שונא, אבל עד כאן. רב סתם מקומי, אולי כן, אבל לא לדור, הגזמת. לא. כן, אבל עובדה, משה רבנו, בתורה, חשדו בו בגזל, חשדו בו באשת איש, חשדו בו במשה רבנו, ששמעו שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו, איך יכול להיות? ככל שהאדם במדרגה יותר גבוהה, ככה הקדוש ברוך הוא מאזן את היצר הרע שלו, כי אם לא, אין ניסיון. אין לאדם ניסיון. אני אתן לכם דוגמה מהחיים, תבינו. אם אדם הולך למכון כושר, הוא מתחיל להתאמן, בשבוע הראשון נותנים לו משקולות של 2 קילו. והוא אומר, מה זה 2 קילו? מה, אתם צוחקים עליי? מה, אני ילד? הביאו משהו רציני, אומרים לו 2 קילו לשבוע. אחרי שבוע מעלים לו 2.5-3. ככה עם השנים, כל פעם מעלים עוד קצת, באים אחרי שנתיים, הוא כבר מרים 300 קילו במכה. אז אומרים לו, תראה, התחלת ב2 קילו, עכשיו אתה כבר הגעת ל-300 קילו. למה כל פעם מעלים לו במשקל? למה מכבידים עליו את החיים? אם ישאירו לו אחרי שנה 2 קילו, יש לו טעם בכלל לבוא למכון כושר? כמו אוויר, נייר, סתם עושה ככה עם היה. הוא לא מרגיש התנגדות בכלל. ככה החיים, שאדם מתחיל לחזור בתשובה, כאשר אנחנו נותן לו ניסיונות קלים, קטנים, אפילו שהוא בן 40-50, ניסיונות של ילדים בהתחלה. הרבה הוא לא יודע, הוא עושה הרבה טעויות. הקדוש ברוך הוא לאט לאט מגלה לו עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. ככל שהוא מתקדם יותר, ככה יותר מכינים אותו יותר למשימה. ככל שהוא מתקדם יותר, כמה שהוא עולה יותר בתורה, ככה הניסיונות שלו נהיים יותר גדולים. אבל זה לא רק ניסיונות בישיבה, בתורה, זה ניסיונות בכל החיים. אם זה באמונה, אם זה בפרנסה. יש אדם, הוא רק חזר בתשובה, יגידו לו לעזוב את העבודה. הוא יגיד, השתגעת? איך אני אעזוב את העבודה? אני אמות מרעב עוד חודש. יש לי משכנתה, בילים, הוצאות. איך אני יכול לא לעבוד? מה? אז יגידו, הוא צודק, מה אתה רוצה? איך הוא יעזוב את העבודה? הוא באמת עוד חודש יבוא לבקש נדבות. אבל 7-10 שנים אחר כך, רואים שהוא עזב את העבודה. יושב, לומד כל היום תורה, יש לו כבר עכשיו פי 3 ילדים מאז. אז היו לו 2, היום שלו 6. 2 ילדים הוא פחד, 6 ילדים, אלפים עזבו את העבודה. עם 13 ילדים, עם 21 ילדים, יש אחד במונסי, יום אחד הוא לא עובד, הוא רק לומד תורה כל הזמן. ופרנס 21 ילדים וכולם התחתנו. אז השאלה היא איך? אדם עם 2 ילדים פוחד, ואדם עם 21 ילדים לא פחד, איך ייתכן? הרבה יותר קשה לפרנס 21 או 7 או 10 מאשר 1-2, כן? התשובה היא, התורה כבר נתנה תשובה לשאלה הזאת. הפרנסה זה דבר מאוד מעניין. הקדוש ברוך הוא שולח לאדם את הפרנסה לפי קושי מסוים. איך נקבע הקושי? לפי רמת האמונה של האדם. אם האדם יש לו אמונה, 10% מתוך 100. זה הרמת אמונה שלו. 10%. כמו שאומרים לו, עכשיו ראובן רוצה הלוואה 100,000 דולר. אתה מוכן לתת לו? אומר לא. אומרים לו למה? אומר אני בטוח 90% הוא לא יחזיר. לכן אני לא רוצה לתת לו, מה, על 10% סיכוי שהוא יחזיר?
אומרים לה, אבל לשלם לך 20% רווח מהלוואה. הוא אומר, עושה חשבון, 20% זה מאוד מפתה, אבל עדיין זה 90% סיכוי שאני לא אקבל כלום, גם את הקרן לא, הוא לא מסכים. אבל אם יש כבר 90% סיכוי שהוא יחזיר, אז הוא כבר שוקל. הוא אומר, שמע, יש סיכוי לא לקבל, אבל יש סיכוי גם להרוויח 20,000 דולר, צ'ק צ'ק, עסקה מהירה. 90% סיכוי זה לא רע. מה, שאני משקיע בבורסה, יש סיכויים יותר טובים? כל דבר יש בו סיכון. אז הוא מוכן. אז מה גרם שהוא כן מוכן? רמת הסיכון, אצלו בראש. זאת אומרת, פה הוא אמר, 90% אני מפסיד את הכסף, פה רק 10%. אני הולך על 10%, ככה זה החיים. האדם שבוטח בקדוש ברוך הוא 10%, הקדוש ברוך הוא מנהיג איתו בפרנסה, לפי המשוואה שהאדם קבע. אם הוא מרגיש ש10% בא מהשם, 90% בא ממני, ככה הקדוש ברוך הוא עושה את זה. הוא נותן לו להרוויח 90% והוא עוזר לו ב10%. במשך הזמן, האדם הזה לומד אמונה, הוא רואה מהחיים, החיים מלמדים הרבה. הוא רואה עוד מצב ועוד מצב, כבר ראיתי על הקרשים וקרה לי נס ופה ודברים לא, משהו בניסי ניסים. והוא קורא ולומד יותר מהתנך ומהגמרה. והוא רואה שתמיד זה חוזר על עצמו, אז הרמת אמונה שלו הולכת וגדלה. אז יום אחד הוא מגיע ל-50% אמונה. אז ב-50% אמונה אתה כבר רואה, הוא כבר לא הורג את עצמו. הנה, אני מכיר שני רופאים מאותו בית חולים. אחד, קשה לו מאוד באמונה. מאוד מאוד קשה לו. הוא כל הזמן עובד, הורג את עצמו, רץ, עובד עד 10-11 בלילה. לא, אין לו, אפילו שבתות הולך לבית חולים. למה? הוא חושב בראש שלו 99% אני מרוויח, 1% השם עוזר לי. ככה הוא עצמו מצעיר. חבר שלו כמעט ולא הולך לבית חולים בכלל, 3-4 שעות, רק דברים דחופים. רוב הזמן, איך אומרים, הולך, מתעסק בכל מיני דברים של צדקה, לימוד, נח, לא הורג את עצמו. ההבדל ביניהם, אמנם זה מרוויח יותר כסף, זה שהורג את עצמו, אבל ההוא חי ב, איך אומרים, באמונה, ברמת אמונה גבוהה מאוד, לא הורג את עצמו, ומרוויח מאות אלפי דולרים בשנה, כמעט ולא עובד. והוא עובד ממש פי ארבע כל יום, פי ארבע, ומרוויח רק פי שתיים. הוא מרוויח פי שתיים, אבל הוא עובד פי ארבע. הוא הולך 3 שעות ביום, זה עובד 12, 13, 14 שעות ביום. והוא לא הולך שבת, זה כן הולך שבת. הוא בקושי הולך ימי ראשון, זה הולך כל היום ראשון. אין לו מנוחה. אז אני אמרתי לו, עכשיו נגיד הוא צריך לנסוע לחופשה, דוגמה. אז עכשיו הוא נוסע לחופשה, הוא דואג שבזמן הזה שיהיה בחופשה הוא יפסיד כל יום אלפי דולרים. אני אמרתי לו, אתה צריך להבין שזה לא בא לפי ימי עבודה ולפי שעות עבודה. בראש השנה, הקדוש ברוך הוא כבר גזר כמה תרוויח השנה, נגמר. זה לא משנה כמה שעות תעבוד. רק את זה תבין, תראה, כל החיים שלך מתהפכים. אתה לא צריך להרוג את עצמך, זה סתם טעות אופטית. בגלל שאתה הורג את עצמך, הקדוש ברוך הוא מחלק לך את זה לפי שעות ולפי ימים. כי ככה אתה מאמין. אם תעבור את המשוכה הזאת, אתה תראה שהפרנסה זה בא כגוש אחד. בין בעבדת 20 ימים בשנה, בין בעבדת 200 ימים השנה. אותה פרנסה, השם חייב להביא לך את הפרנסה. הוא חייב, אין לו ברירה. הוא שם אותך פה, יש לך תפקיד, אין לו ברירה, הוא חייב להביא לך את הפרנסה, כי אם תמות ברעב אתה וילדיך, אז בשביל מה הוא הביא אותך לעולם? הקדוש ברוך הוא זן את העכברים ואת החתולים ואת הפילים ואת אלה שמשתחווים לאלילים, ואתה יהודי בנו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא יאכיל אותך? מה אתה כל כך פוחד? אלא מה, לדבר זה קל, ולקיים זה הרבה הרבה יותר קשה. אז הנקודה היא כזאת, אדם שמגיע כבר ל-50% אמונה, רואים שכל דבר הוא משקיע קצת, וזהו, לא הורג את עצמו. מתקשר לקליאן פעם ראשונה לא עבד, פעם שנייה לא עבד, עוזב. זה שאין לו אמונה מתקשר 30 פעם. אבל הוא לא יודע שהרבה פעמים הקליאנטים בכוונה לא באים אליו בגלל שהוא נודניק. זאת אומרת, הוא משתדל, הורג את עצמו, בסוף לפעמים הוא גורם לעצמו יותר נזקים מאשר השני, שהוא, איך אומרים, ניסה פעם פעמיים, הוא לא מנסה פעם שלישית. אומר, אם השם רצה שזה יהיה שלי, פעם ראשונה לא הלך, ניסיתי פעם שנייה לא הלך, השם לא רצה, נגמר. עכשיו, הקדוש ברוך הוא גם יודע שזו ההנהגה שלו. אם הקדוש ברוך הוא רוצה למתוח אותו, לנסות אותו, כתוב בתורה, כי מנסה השם אתכם, אני מנסה אתכם כל הזמן. אז אם הקדוש ברוך הוא יודע שזה לא יעבוד הניסיון איתו, כי מקסימום הוא ינסה פעמיים להתקשר, זהו, פעם ראשונה, אז הקדוש ברוך הוא בעצמו נהיה מוגבל.
פעם ראשונה הוא לא נותן לו, פעם שנייה הוא חייב לתת לו אם הוא באמת רוצה לתת לו, כי אם הוא לא ייתן לו פעם שנייה הוא כבר לא ייתן לו לעולם, כי הוא לא ינסה. אז הקדוש ברוך הוא נאלץ לתת לו פעם שנייה, יוצא שהאמונה שלך בהשם מביאה לך. וזה פסוקים מפורשים, זה לא שאני ישבתי וכתבתי את התנ"ך, כל מה שאני אומר לכם אני יכול להראות לכם כתוב. כתוב, הבוטח בהשם חסד יסובבנו, כן? שומר השם את כל אוהביו, כן? ומה כתוב? שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל, אפילו הכינים יש להם מה לאכול בזכות הקדוש ברוך הוא, מפרוח בתוך הביצה, איכשהו התרנגולת מטילה את הביצה, הפרוח מתפתח בפנים, יש לו את כל מזונותיו עד שהביצה מתבקעת, כי האמא לא יכולה להכיל את הפרוח כי הוא מחוסה בקליפה, אין קשר בין האמא. אמא שיולדת תינוק, מיד התינוק יודע איפה החלב שלו. זה גם פלא, לאדם בר דעת, תינוק שהרגע נולד לפני שנייה כבר מביא את הפה שלו לאן שהאוכל שלו נמצא. מי גילה לו רז זה? איך התינוק יודע לבוא לחפש את האוכל שם? הרי הוא רק דקה בעולם, הוא כבר ישר יודע לאן לבוא. כל אדם נורמלי שהיה רואה את זה, ליד, מיד היה מבין לעולם הזה יש בוס. והבוס הזה דואג שלכל אחד יקבל בדיוק מה שמגיע לו, לא מה שהוא רוצה. כולנו רוצים בלי סוף. מה שמגיע לו לקבל. וכל השאר זה השתדלות מיותרת. סתם הורג את עצמך. כן? למשל, נתן לכם דוגמה. אם היה מציאות שהאדם יגיע לרמה של שרירים במכון כושר וזהו. יותר מזה אי אפשר להתפתח יותר. נגיד שאני יודע מה, הוא רוצה לעשות שרירים פה, אז ההיקף שלו נגיד 40 סנטימטר. זהו, זה המקסימום, אין בעולם יותר מזה. אחד שעבד 20 שנה במכון כושר, אחד שעבד 40 שנה, אחד שעבד 4 שנים, מקסימום שיכולים להגיע ל-40 סנטימטר. אז אחד שעובד יותר מ-4 שנים הוא טיפש מטופש. של מה הוא מתאמץ? הוא לא יכול כבר יותר, אין תכלית. סתם בזבוז זמן. בדיוק ככה זה הפרנסה. אין לך, אתה יכול להרוק את עצמך, מה שאם הגיע לך נגזר, נגמר הסיפור. עכשיו, ברגע שהאדם סוף סוף ראה את זה, כל החיים שלו מתהפכים. אתם יודעים איזה תפנית יש בחיים של האדם? קודם כל הוא לעולם לא יגנוב. לא יגנוב. בשביל מה לגנוב? מה, אני גונב משלי? משהו שלי מגיע לי. מה שלא שלי חייב לצאת ממני. אז בשביל מה אני גונב? זה כמו במעגל סגור. סתם, זה הכל, אני גונב מכיס אחד, עובר לכיס השני, זה סתם טיפשות. חזוניש כתב, הטיפשים הכי גדולים זה הגנבים. למה? הם גונבים ממה שהיה מגיע להם במילא. לדוגמה, שם גזר לגנב המסוים הזה, שהפרנסה השנתית שלו תהיה 100,000 דולר, הוא ומשפחתו. הוא הלך גנב 200,000 דולר. גנב 200,000 דולר. אז 100,000 דולר, הלך לו מנוע, גנבו לו מכונית לפני שהספיק לבטח, הבת שלו היה לה ניתוח, היה צריך להביא מומחה לשלם לו 30,000 דולר. איכשהו הקדוש ברוך הוא ניקה אותו, השאיר לו 100,000. למה לא לקח לו את כל ה-200,000? הכל גנוב. כי השם היה צריך לתת לו 100,000 במילא. אז הוא משאיר לו 100,000 מהגנבות. רק מה ההבדל? שאם הוא לא היה גונב, השם היה מזמן לו 100,000 דולר כשרים, והיה לו בהם ברכה. אבל עכשיו שהוא גנב, גם אין לו ברכה. וגם הוא בסוף יענש על כל הגנבות שלו. אז איזה טיפשות זאת? זה כמו אלה שעובדים בשבת. אין טיפשות יותר גדולה מזאת. אדם שהוא פיקח, הוא מבין יש לעולם הזה בוס, והבוס הזה נתן ספר הוראות. והבוס אמר, היום הכי חשוב זה השבת. אות אי ביני וביניכם. אתה רוצה להיות שייך לעם שלי? אתה חייב לשמור שבת. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. זה הלכה, זה לא סיפורים. זה 100% הלכה, זה הבסיס של כל היהדות, השבת. שבת היא מקור הברכה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, שבת אסור לעבוד, לא תעשה מלאכה ביום השביעי. המחלל שבת הופך את שבת ליום חול, מות, יומת, ונחרטה הנפש ההיא מישראל. אני קוראת אותו מעם הנצח. אז עכשיו, אדם כזה שהקדוש ברוך הוא כותב עליו כאלה דברים חמורים בתורה, איך יעלה בדעתו שעל ידי שהוא יפתח את הביזנס שלו בשבת, יבוא לו דווקא בזכות היום הזה פרנסה? איך ייתכן כזה דבר? למה הדבר דומה? אדם שאומר לבן שלו, אני לא רוצה שתיגע במכונית שלי בלי רשות. ואני אתן לך כסף כל פעם, למוניות, לאוטובוסים, מה שאתה צריך, כמה שאתה צריך, אני לא רוצה שתיגע באוטו בלי רשות.
עכשיו, כל פעם שהילד הולך, לוקח את המכונית בלי רשות, האבא מוציא כסף, נותן לו 100 דולר. מה יגידו על האבא הזה? חולה נפש. אתה בא, אומר לו, כל פעם שתיגע במכונית, אני אניש אותך, אתה לא בן שלי יותר. במציאות, כל פעם שהוא גונף את המכונית, אתה נותן לו כסף? נכון או לא? אז עכשיו, יעלה על הדעת שיש בן אדם שיעשה כזו שטות? לא יעשה, אין כזה דבר. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אסור לעבוד בשבת. אז אם אסור לעבוד בשבת, איך הקדוש ברוך הוא ישלח ליהודי את הפרנסה שלו דרך שבת? הרי הוא אמר, אסור לעבוד בשבת. אז תשאלו אותי, רגע. נכון, מה שאתה אומר, הגיוני. אבל מציאות, כל מי שיש לו חנות, במיוחד באמריקה, יוכיח שבשבת יש כפול ביזנס מיום שלישי או רביעי או חמישי. נכון או לא? יש לך מסעדה, מתי באים לך אנשים יותר? ביום שני או ביום שבת? שבת זה וויקנד, באים יותר. יש לך מוסך, מתי באים לך אנשים? שבת וראשון באים יותר, למה? יש להם יום חופש. באמצע השבוע הם צריכים את האוטו, הם לא באים. מתי הם באים? שבת ראשון, רופא. אם הוא פתוח שבת, יבואו לו הרבה יותר. כי זה יום חופש, לא צריכים להפסיד עבודה. אז מציאות של הטבע, שבשבת תמיד יהיה יותר ביזנס. נכון או לא? תשובה, זה הכל אחיזת עיניים. כל אחיזת עיניים. אני אתן לכם עוד סיפור, מזה תבינו הכל. אחד, היה לו חנות מקולת בבני ברק. פתאום בא יהודי אחר, פותח סופרמרקט גדול ממולו. הוא היה לו חנות מקולת, פותח ממולו פי 5 יותר גדול, סופרמרקט. הוא רץ מהר לחזון איש, אומר לו, גם ככה אני אדם קשה יום, עובד מ-5 בבוקר עד הלילה מאוחר כל יום, כדי להביא פרנסה. זה קבר אותי. איכשהו יפתח את הדלת, הסופרמרקט, תוך שבועיים אני עד אוף ביזנס, אני גמור. אומר לחזון איש, בבקשה, אתה גדול הדור. אם אתה תכתוב לו מכתב שלא יפה מה שהוא עושה, זה נקרא יורד לאומנות חברו, אני בטוח שהוא יפחד להתעסק עם גדול הדור, כן? מספיק שאתה תגיד שאתה אמרת לו לסגור והוא לא שמע לך, אף אחד לא ייכנס אליו. אתה יכול להציל אותי. אמר לו החזוני שאני יש לי בקשה ממך. תלך אליו, תגיד לו, תגיד לי אדוני, אתה צריך עזרה ממני, אני ממול. אני רוצה לעזור לך, אתה צריך ייעוץ, אתה צריך שמות של ספקים, אתה צריך לדעת מאיפה להשיג סחורה בזול. כל עזרה שאתה צריך, בבקשה, אני מוכן לעזור לך. אומר לו ההוא לרב, כבוד הרב, אני באתי אליך שאתה תציל אותי, תגרום לו לסגור את הביזנס, אתה אומר לי, לך לעזור לו? איפה יש בתורה כזו מצווה לעזור לאויב שלך? הבא להורגך, שכם להורגו, לא? אומר לו החזון איש, כן, מי שבא להרוג אותך, בטח תהרוג אותו קודם. אבל זה לא נוגע בך בכלל. אין האדם נוגע בחברו אפילו נימת, מילימטר לא יכול לגעת בך. אומר לו, מה אתה חושב שהפרנסה שלך באה מהמקולת? אתה באמת חושב את זה? ואם לא היה לך מקולת, אם היית נכה, אז היית מת ברעב? אז עדיין, השם היה מוצא דרכים אחרות לשלוח לך כסף. מה אתה כל כך פוחד? אולי השם רוצה להעביר אותך לעסק הרבה יותר טוב, הגיע הזמן שלך שהוא יעלה לך את הפרנסה. לך תציע לו עזרה. זה מכאן כל הסוד של הפרנסה של החיים. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אתה חושב שאם אתה תלך נגדי אז בזכות זה אני אתן לך טוב? רק רע תקבל. אז למה שאתה פותח בשבת באמת יש לך קופה כפולה מימות השבוע? כי אם זה לא יהיה ככה, אז מי יפתח בשבת? כולם יסגרו בשבת, אפילו החילוני הכי גדול יסגור בשבת, לא מטעם צדיקות, כי זה לא משתלם, אף אחד לא קונה. של מה לי לפתוח בשבת? עדיף לנוח. כן? לכן הקדוש ברוך הוא גורם שדווקא ביום שהוא אמר שאסור לעבוד, יש יותר יצר הרע, יש יותר ניסיונות. וכך האדם, אם הוא מבין שהפרנסה לא באה מהעסק, הוא שלב ורגוע, הפרנסה באה מראש השנה לראש השנה, אני רק צריך להיות בשלום עם הקדוש ברוך הוא. אני צריך להיות ישר, אני צריך להיות הגון, אסור לי לרמות אנשים, אסור לי להוליך אותם שולל, אסור לי להעמיד פנים, אסור לי את כל הדברים האלה שהתורה הזהירה נגדם, אפילו לגויים אסור לי לעשות. אני צריך להשתדל קצת בפרנסה, שאר הדברים אני צריך להיות יהודי כשר. מה שבא לי כבר לא בידי יותר. זה מה שהשם רוצה. בין באני אעבוד שעה בחודש, בין באני אעבוד 300 שעות בחודש, מה שמגיע לי השם ישלח לי.
מה שמגיע לי הוא ישלח לי. אני מכיר אנשים לא עובדים דקה בשנה, כל ההשתדלות שלהם זה 4-5 שיחות טלפון בחודש, זהו. ואני מכיר כאלה שהורגים את עצמם, אין סוף, רע מעבודה לעבודה, גמר פה, הלך לעבודה שנייה, לפעמים עובד סוף שבוע, הורג את עצמו ואף פעם אין לו כסף. לא יאומן כי סופר. אני מכיר כאלה מרוויחים משכורת חצי מהרנט שלהם. הרנט החודשי של הדירה היא כפול מהמשכורת שלו. אז איך הוא חי? הוא צריך גם אוכל, הוא צריך גם קצת דלק לאוטו, קצת ביטוח. זאת אומרת, הוא אפילו מרוויח רבע מההוצאות שלו בתחילת החודש. סוף החודש, 10 שנים, 20 שנה, המשפחה הולכת וגדלה, ועד היום, ברוך השם, יש לו איפה לגור, יש לו מה לאכול, יש לכולם מה ללבוש, אמנם הוא לא מיליונר, אבל הוא חי בכבוד. איך זה? אם תגיד אחד, תגיד מקרה. 10 מקרה. אני במו עיניי, 18 שנה האחרונות שאני במונסי, ראיתי 500 כאלה, שבאו, לא עובדים, יושבים ולומדים תורה כל היום, תואר פרנסה זה לא ישראל, פי 3 צריך יותר. רק השכר דירה לדירת one bedroom במונסי זה $1,000. ויש חלק מהם יש להם מכוניות גם, צריך ביטוחים, צריך דלק, צריך זה. ישיבות לילדים, כל ילד זה כמה מאות דולרים. בקיצור צריך זה $3,000-$4,000. והמשכורת של אברך אצלנו בישיבה, $500 לאברך. ואם הוא גם מלמד, 1,000-1,200, תלוי כמה שנים. זהו. ואיך הוא חי? רק הקדוש ברוך הוא יודע. אין לדבר תשובה. כל מי ששאלנו עד היום, כמה שחקרנו, אף אחד לא יודע לתת תשובה. אומרים, אני בעצמי לא יודע. מניסי ניסים, קצת בא לי מפה, פתאום נתנו לי משם, פתאום זה, פתאום אמרו, יש חליפות, איזה אחד תרם 20 חליפות. כל ככה מסתדר. למה? מי שחי באמונה, הקדוש ברוך הוא נותן לו. אז תשאל, אז למה השם לא עושה אותם עשירים? מי אמר שזה טוב להיות עשיר? הגמרא שואלת, מה עדיף להיות, עשיר או עני? אומרת הגמרא, לא עשיר ולא עני, בינוני. בינוני, מה זה בינוני? אחד שמשלם את ההוצאות, זהו. מה שהוא צריך ממש, לא מה שהוא רוצה. מה שהוא צריך, הוא מצליח לשלם, זה הכי טוב. לא אחד שיש לו 200, 300, 500 מיליון. אבל זה הגמרא דיברה באנשים רגילים. אם האדם הוא בעל צדקה וחסד, כמה שיש לו יותר כסף יותר טוב לו. כי הוא משקיע את הכסף נכון. למה הגמרא אמרה לא טוב להיות עשיר? הגמרא כותבת כי רוב העשירים קמצנים, הם לא נותנים אפילו מה שהם צריכים לתת צדקה. שלא לדבר על כל התוספות. את מה שהם חייבים, מעשר הם לא נותנים. לכן כל יום בחיים שלהם, כל החיים שלהם זה עוון אחד גדול. הקדוש ברוך הוא נתן להם פיקדון, והם שמרו את הפיקדון לעצמם, לא העבירו את זה הלאה. לכן כל החיים שלהם זה הכל רשעות אחת גדולה. והעניים, קשה להם להתמודד עם הקשיים של החיים, אז הם נשברים, כי לא כולם הם בעלי אמונה. אז חס וחלילה הם מגיעים לגזל. איך מגיעים לגזל? ממלאים שאלון לממשלה, רמים פה, מרמים שם, כל מיני דברים שהממשלה תיתן להם קצת, לושי מזון, זה, כל מיני דברים שאסור לעשות לפי התורה. אז עכשיו בגלל שהוא עני, הוא נכשל בגזל. לכן אומרת הגמרא, בינוני עדיף. בינוני, מה שיש לבינוני כדי לשרוד, הוא משלם את ההוצאות שלו, נגמר הסיפור. כן, זה הגמרא אומרת. עכשיו תראו, אני אומר לכם דבר, אני אספר לכם סיפור על בחור אצלנו שאחד היה בישיבה, תראו לאיזה רמה אפשר להגיע. יש אצלנו, היה אצלנו אחד בישיבה, היום הוא כבר בארץ. כבר עוד מעט שנתיים, שלוש הוא בארץ. בחור אחד בשם ליאור אדרי, קראו לו. והוא היה בעל תשובה, לא הרבה זמן, אולי היה שנתיים בישיבה, בזמן שהמעשה הזה היה. הוא הלך ברחוב, כל מה שהיה לו זה $100. לומד תורה, הוא בחור רווק היה. כל הזמן לומד תורה כבר שנתיים, לא היה לו כסף. היה לו $100, זה כל מה שהיה לו. בשביל בחור ישיבה $100, שזה כל מה שיש לו, זה בעצם כל ה... זה כל, ה... זה כל החיים שלו, כן? הוא הלך ברחוב, בא אלו איזה מסכן אחד שבחל לו על איזה צרה גדולה שיש לו וזה, לקח את $100 מהכיס שלו, נתן לו לבחור הזה. נתן לו את $100. הוא מספר לי, אומר לי, הלכתי עוד 100 מטר ליד התחנת דלק, הוא מספר לי איפה זה היה, אני רואה $100 על הרצפה. הרמתי את $100, אמרתי, שתבח שמו.
אז אני אמרתי לו, זה לא כל כך טוב שקיבלת את $100 אחרי 5 דקות. זה לא טוב לקבל שכר בעולם הזה. אבל זה בסדר, הקדוש ברוך הוא יודע שאתה עובד על האמונה, הוא רצה לתת לך זריקת עידוד. לא טוב לקבל שכר מצוות בעולם הזה. השכר המצוות כתוב בתורה בפרשת ואתחנן, 3 פסוקים האחרונים, כתוב את סוד החיים. כתוב עשירים שהולך להם, מי שרשע. זאת אומרת, לא מדברים על בן אדם רע, יכול להיות אדם מאוד נחמד ומנומס. רשע מדובר על אחד שלא שומר מצוות, לא שומר שבת, מתגלח בתר, לא אוכל כשר, מרמה, גונב, עושה כל מיני עבירות מין, זה נקרא רשע. צדיק זה אחד ששומר את מצוות התורה. יכול להיות שלרשע יש לב יותר טוב מהצדיק. רק הצדיק הוא נלחם בעצמו, והרשע פורק עול, עושה מה שבא לו. אבל לרשע יכול להיות לב יותר רחמן. הצדיק והרשע יראו איזה מסכן ברחוב, הצדיק ייתן לו $10, הרשע ייתן לו $200. למה? יש לו לב יותר, הוא יותר רחמן לרשע ממנו. זה לא יציל אותו מהגהני גהנום, כי הוא לא שמע בכל השם. הוא חי את החיים שלו כפורק עול. אז התורה אומרת, אני אל קנה, קנה היא הכוונה, משלם לרשע אל פניו לעבידו. אני נותן לו בעולם הזה הצלחה, כי העולם הזה זמני. סיבת הנתינה היא אך ורק כדי להשמיד אותו לנצח. לכן אני חייב ב-70 שנה שהוא חי, לדחוף לו את כל המיליונים שמגיע לו על הכמה מצוות שהוא שמר בחייו. על הכמה מצוות. לא האחר לשלם לו, הפסוק ממשיך. לא האחר לשלם לו. אל פניו אשלם לו לעבידו. עוד פעם חזר על זה. תוך 2 פסוקים, פעמיים חזר על זה. אני לא מאחר לרשעים את התשלום על המצוות. מיד משלם להם. כך, לא רוצה להיות חייב לך כלום. כך הכל בעולם הזה. מה רואים מכאן? של הצדיקים, הקדוש ברוך הוא שומר את השכר, כמו שהגמרא אומרת, לחיי הנצח, שהנשמה יוצאת מהגוף, מגיעה לעולם הנשמות, לגן עדן, אחר כך יש מדרגה יותר גבוהה אפילו, שזה עולם הנצח, שם הצדיקים מקבלים על המצוות שהם עשו בעולם הזה. שכר מצוות בעי על מלאכה, שלא תחפש את השכר מצוות של המצוות שלך בעולם הזה, הגמרא מזהירה. מי שעושה מצוות ומיד מתחיל למדוד, נו, איך זה שעוד לא קיבלתי שכר, הוא קטן אמונה, אין לו בכלל אמונה. מה, הגמרא אומרת לך, השכר האמיתי הוא לא פה. אז מה אתה יושב וסופר איך אני צדיק ואני סובל? זה רק לטובתך. אבל הרשעים, כיוון שהם 95% עבירות, 5% מצוות, אין רשע שלא עושה מצוות, שם מזוזות, פה ושם אוכל כשר, פעם בחיים שמע קידוש, שם תפילין בבר מצווה בשביל הצלם, צלם בא, אמר לו, שים תפילין, נצלם, אז פעם אחת בחיים הוא שם תפילין, אולי פעם בחיים שלו היה אצל הסבא התימני שלו, שרק הגיע מתימן, אז הוא הכריח אותו לשמור איתו שבת, בכל זאת הוא שמר איזה פעם בחיים שלו שבת, כמה הוא אכל מצה בפסח, עשה מצוות, אין כזה דבר אדם שלא עשה מצוות. אפילו טומי לפיד, שכל החיים שלו רק קילל את הקדוש ברוך הוא ואת התורה ואת הכל, עשה מצוות. איזה מצוות הוא עשה? עשה ליאיר ברית מילה. איך יכול להיות? אדם ששונא את התורה, שונא את השם, לוקח תינוק בן 8 ימים, חותך לו חתיכה מהגוף. איך ייתכן? מה רואים פה? שאפילו הוא עשה קצת מצוות. עשה, בטוח נתן איזה פעם בחיים שלו צדקה לאיזה מסכן. בקיצור, שמסתכלים על האדם הכי אנטי דת, הכי שונא השם, הכי שונא תורה, אם תאסוף את כל ה-70 שנה שלו, תראה שהוא עשה 2,000 מצוות. ואחרי זה, הקדוש ברוך הוא צריך לשלם לו למצוות האלה. אז מתי ישלם לו? לגן עדן הוא לא מכניס אותו. אז מתי הוא ישלם לו? הוא נותן לו להגיע לגיל 30, 40, 50, רואה שזהו זה, עבדו כל התקוות, האדם הזה כבר קיבל 20 צ'אנסים לחזור בתשובה, הוא מזלזל, הוא מתעלם, ממשיך בשלו והולך ונהיה יותר כופר. יש איזו נקודה שהקדוש ברוך הוא עושה לו תפנית בחיים. מהרגע הזה הוא מתחיל להצליח בכל מה שהוא נוגע. נהיה מיליונר, נהיה עשיר, מתחתן, נהיה לו ילדים, הבן שלו נהיה עורך דין, הבת שלו נהיה תרופה. הוא, איך אומרים, מרגיש שהצליח בחיים. קנה קבוצת כדורסל, קנה קבוצת כדורגל, הביזנס זורמים לו כספים מכל הכיוונים. הוא אומר, וואה, תראה איזה יופי. הוא לא מבין שכתוב, איש בער לא ידע. בער, זו הכוונה אחת סתום. איש בער לא ידע.
וכסיל לא יבין את זאת בפרוח רשעים כמו עשב, כמו שהעשב גודל בכל התנאים, ממים, בלי מים, כל פינה הווידס גודלים. האויב הכי גדול של הדשא זה הווידס האלה, כל מקום שאתה בא הם גודלים. אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. תשים אפקות, תשתדל, תתרח, מה לא, ספרי, תשלם אלפי דולרים בשנה, איפה שאתה לא הולך, העשב הזה גודל. גודל על הקירות של הבית, גודל בגינה, גודל בתוך העצים. קשה מאוד להתפטר מהסבים האלה. אומר לך הפסוק, איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן. כל מי שעושה רע, הם צצים, הם בכותרות, הם שולטים בכל המשרדים, הם שולטים בממשלה, הם שולטים בצבא, הם שולטים בעיתונות, הם שולטים בכל פינה ופינה, בספורט, בפוליטיקה, בחדשות. תמיד אלה ששונאי הדת שולטים בכל המקומות. להישמדם עד עד. כל התכלית של העלייה הזאת שלהם היא אך ורק למטרה אחת. שרוצים לרסק מישהו, מעלים אותו 100 קומות לבניין, ואחר כך עוזבים אותו והוא מתרסק. אם יעלו אותו 2 קומות, הוא לא מתרסק. חייבים לעלות אותו הכי הרבה שאפשר. מעלים, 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 ואז הקדוש ברוך הוא מרסק אותו ולא משאיר ממנו זכר. וזה פסוקים מפורשים. משלם לרשע אל פניו, לעבידו. עבדון זה הכוונה, אין לו חלק לעולם הבא, נגמר הסיפור. לא האחר לשלם לו. לצדיקים אני מאחר את השכר. לרשעים אני משלם מיד. לכם אם רואים אדם שהוא חי לא על פי התורה, תורה מלשון הוראה, ספר הוראות של היצרן, שחי נגד ההוראות ומצליח, הוא הכי מסכן. אם רואים אדם שחי לא לפי ההוראות, אבל לא מצליח, קשיים, פשיטת רגל, לא הולך לו. חסר חילונים כאלה שאין להם בקושי מה לאכול? לא הולך להם. אלה עוד לא עבד עליהם הכלח. מצבם הרבה יותר טוב מהמיליארדרים האלה ששולטים בכל, בהון. כי אלה, הקדוש ברוך הוא עוד לא ויתר עליהם, עוד הוא לא שילם להם בעולם הזה. לכן הם עוד יכולים, האלה כבר עבודים, כבר הקדוש ברוך הוא נתן להם מיליונים, מיליארדים, שילם להם כבר. אלה כדי לצאת ממצבם, וואה, כמה ניסים צריך עד שהם יצליחו. לכן תדעו לכם, כמה שאדם נהיה יותר עשיר, כתוב בתורה, שמנת, אבית, כסית, ויתוש אלוה. כמה שאדם נהיה יותר הכוונה, שמן בכסף ובזהב ובמזומנים ובמטלטלים ובנדלן וכו', יותר יש לו קשיות עורף נגד הקדוש ברוך הוא. מה, מי זה? איך פרעה אמר? מי השם שישמע בקולו? אחר כך שהקדוש ברוך הוא יראה לו מי זה השם, פתאום כתוב, ויאמר פרעה אל משה, העתירו בעדי. אתם יוצאים עכשיו למדבר לשלושה ימים להתפלל לקדוש ברוך הוא שלכם? התפללו גם בשבילי, שירחם גם עליי. לפני רגע הוא אמר, מי זה השם? אתה בא לי בשם השם. ככה יהיה בימות משיח, שיבוא המשיח, כל אלה שעשו צחוק מהדת ומהדתיים, שהם ישמעו שהדתיים צדקו, הם יצאו מדעתם. זוהר הקדוש אומר, שיבוא המשיח, יצרו כל צאצאי הערב רב להילחם נגדו. כי הם לא מבינים עוד מי זה משיח, הם חושבים שזה הרב הראשי, כן? הרב הראשי, ניקח רובה, נלך נהרוג אותו, מה הבעיה? אם הוא מאיים עלינו. הם לא מבינים שמשיח זה לא רב ראשי, זה משיח, זה כבר מדרגה, יש לו כוחות מעל משה רבנו אפילו. אז הזוהר אומר, באבל פיו הוא שורף אותם. הוא אומר פסוקים, וכולם נופלים ונשרפים. כמו שהיה בסדום ועמורה. כל הרשעים, כולם, 5 ערים, כמו מנהטן, כולם נשרפו חיים. כמו שהתורה אומרת, הקדוש ברוך הוא שרף את כולם, רק לוט ושני בנותיו ניצלו. ולא בזכותו, בזכות אברהם, הדוד שלו. בזכות אברהם הוא ניצל. השם לא רצה שאברהם יצטער שהאחיין שלו מת. בזכות אברהם, לוט ושני בנותיו ניצלו, ויצא מהם 2 עמים, עמון ומואב. אבל כל סדום ועמורה, 5 ערים הכי מרכזיות בעולם. חשבו, כמו שתיקח את ניו יורק, לונדון, טוקיו, פריס ועוד איזה עיר, מוסקווה, תשרוף את כולם חיים. תחשוב איזה טרגדיה זאת תהיה בעולם. ככה היה, ככה היה. מתי זה היה? בתקופת אברהם אבינו, סדום ועמורה.
3,600 שנה, זהו. ומה היה במבול לפני 4,200 שנה? כל העולם נכחד, 8 אנשים נשארו. התחיל עולם חדש, 4,200 שנה. כל העולם הזה באמת, הוא רק 4,200 שנה מהמבול. מהמבול והלאה, זהו. שם, חם ויפת, אנשים שלהם, ואז התחיל העולם להתפתח. הסינים ואנחנו התחלנו באותו דור. וכתוב, ויולד את הסיני. שם, שזה הסבא שלנו, מי ששונא יהודים קוראים לו אנטישמי, שם זה היה הדוד של הסיני. איך הם 2 מיליארד ואנחנו 13 מיליון? כי אנחנו לא שומעים בקול השם. הם לא צריכים לשמוע בקול השם. הם חיים, אין להם תורה, אין להם כלום. אנחנו, כל צעד שלנו, הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו בזכוכית מגדלת. ארץ ישראל, כל העולם גשמים יורדים באופן טבעי. תסתכל, תלך אירופה, ארצות הברית, כל הזמן, איפה שאין גשם אין בכלל, ואיפה שיש גשמים, כל שבוע יש גשמים. בלי סוף, תראה כמה גשם יורד בניו יורק, לא יאומן. לפעמים 3 ימים רצוף יורד בישראל, יורד 6 חודשים מה שיורד פה ביום. ארץ ישראל, הגשם לא יורד לפי טבע, לפי המעשים של האנשים. כתוב, וחרף השם בך, ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה. כמה שלבים, קודם כל אתם מכיסים אותי, חרון אף, וחרף השם, אחר כך אני עוצר את השמיים, אין עננים, אין גשם, ולא יהיה מטר כתוצאה מזה. אז אם לא יהיה גשם, זה לא עכשיו הולכים קונים אוניות של מים מטורקיה, כן? זה לפני 3,300 שנה. שנה להורד גשם, כולם מתים ברעב, כבר היו שנות בצורת. לא היה מה לאכול. כבר אמרו הרבנים לאנשים, תפתחו קברים ותשכבו שם עד שתמותו. כבר לא היה מה לעשות. בתקופת רבי עקיבא היה רעב. לא היה כלום, מה לאכול, לא ירד גשם. חודשים על גבי חודשים. אז מה אנחנו רואים פה? הקדוש ברוך הוא אומר, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה. לא יהיה לעזים, לכבשים מה לאכול, לא יהיה עשב, הכל יהיה מדבר יבש כמו אבן. כולם ימותו, לא יהיה בשר, לא יהיה מה לאכול, לא תרנגולים, לא חיטה להכיל אותם, שום דבר. כולם הולכים ומתים. פרוסת לחם תעלה 100 דולר. אם עכשיו יהיה בישראל כמה שנים בצורת, נגיד 10 שנים לא ירד, תיאבה, גמרנו, לא נשאר לך כסף, אין לך יבול, אין לך כלום, אנשים יתחילו למות ברעב, מה אתה חושב? הכל תלוי בגשם, כן? אז מה אומר לך? עצר את השמיים ולא יהיה מטר ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה. ויש עוד הרבה פסוקים כאלה, שאם אתם תשמעו בקולי, יהיה ברכה וכו' וכו', ואם לא, יש בלי סוף צרות. רק מה קורה היום? אנשים לא רק שלא מבינים, כל פעם שקורה משהו ישר מתרצים את זה, מה אתה אומר? זה שום דבר, זה... אני למשל, אני עשיתי סרט לפני כמה שנים, תורה ומדע. 4 שעות סמינר. שם הבאתי המון המון הוכחות שהתורה שלנו לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. יש המון הוכחות. אני מצאתי נגיד איזה 30 הוכחות חזקות, אי אפשר לערער עליהן. אם היה אפשר לערער עליהם, לא הייתי מכניס אותם בספר. דברים שאפשר להתווכח, לא הכנסתי. רק דברים שידעתי, אין מי שיכול לצייץ. הכנסתי אותם בסרט. ברוך השם, 90% מהאנשים שראו את הסרט הזה, זה השפיע עליהם מאוד מאוד. יד, הם הבינו, יש בורא לעולם, התורה היא אמת, והרבה גם התחילו לשמור מצוות, ברוך השם. ויש כאלה, ראו שהתורה אמת, לא התחילו לשמור מצוות. אולי כמה מצוות עשו, אבל נשארו איך שהם. אבל יש כאלה שאמרו, בור ועם הארץ, הוא לא מבין כלום במדע, שטויות, מה זה? גמרו עליי תעלל. אז אני שאלתי, אוקיי, תגידו מה שאתם רוצים, אתם יכולים לתת תשובה אחת נגד ההוכחות? תראו, תגיד נעד רבה, בוא נשמע מה יש לך, אין להם דבר אחד מה להגיד במשך שנים ככה. נו, בסדר, אמרת, נתת נאום שלם. עכשיו בוא נעבור הוכחה. תגיד לי בבקשה אם אדם בשר ודם יכול היה לדעת מה שאני מראה בסרט שכתוב בתורה. אדם לפני 3,300 שנה ידע את מספר הכוכבים בעולם? בלי נאסא, בלי לוויינים, בלי טלסקופים. אדם יכול היה לדעת שיש 19 ספרות? מי יכל לחלום כזה דבר? אדם יכול היה לחשב את חידוש הירח כל חודש
על 29.530590, שעוד לא היה מחשב כיס אפילו, שלא לדבר על מחשבי על. איזה אדם יכול היה לדעת את זה ולהיות בדיוק לדייק על 10,000 של השנייה? אדם היה מסתכל על השמש לפני 3,300 שנה ויכול לכתוב של השמש יש קליפה שעוצרת את כל הגז בתוכו, כמו שכתוב בתהילים לפני 3,000 שנה, לשמש שם אוהל בהם. איזה אדם יכול היה לכתוב של השמש יש כיסוי? איזה אדם יכול היה לכתוב של העתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יעשה חור בנרתיק של השמש ויצא משם חום וישרוף את כל הרשעים בעולם? זה כתוב בילקוט שימוני, בכמה מקומות, לפני 2,000 שנה. מי ידע לפני 2,000 שנה על ידי שמסתכלים על השמש? כולנו מסתכלים היום גם על השמש. מה שאנחנו רואים היום, ככה ראו לפני 2,000 שנה על השמש. לא השתנה כלום. מי שעומד בכדור הארץ, מסתכל על השמש. לפני 100 שנה זה הייתה אותה שמש? לפני 200, לפני 300, אותה שמש. על ידי שמביטים בשמש, אפשר לראות שלשמש יש קליפה? אי אפשר. היום על ידי כל מיני אמצעים טכנולוגיים שהמציאו ב-30 שנה האחרונות, אז התחילו להגיע, הבינו את זה היום המדענים. אבל מי יכול היה לדעת? וכולי, יש שם הרבה הוכחות. אז אני אומר לאנשים, בבקשה, אדרבה, תכתוב, למה אדם יכול כן היה לדעת את זה? אין להם תשובה אחת. תשובה אחת. אבל מגדף, מתעצבן, הוא לא מבין מה לא ולמדע, אבל טוב, בסדר, מדע לא מדע, תגיד מה לא נכון. אין להם, פעם אחת עוד לא מצאתי אחד שנתן משהו שהוכיח שהוא צודק ולא התורה. לא היה כזה דבר. אז אני אומר, תראה מה זה אנשים. יש אנשים אומרים, בסדר, הוכחת, ראיתי, לא מעוניין שהשם יטפל בי, שיעשה לי מה שהוא רוצה. ראיתי מה העונש שלי, אני חי עד שיגיע יום העונש. טיפש, מה אני יכול לעשות? לאחד כזה אני לא יכול לעזור. גמרנו, הגענו אותו למצב שהוא כבר מבין, הכל אמת. הוא לא רוצה להשתנות, אני אשמור מצוות בשבילו? הוא צריך לשמור. כל אדם והניסיון שלו, אדם לעמל יולד. איש בחטאו יומת. אני לא מת על החטאים שלו, הוא לא מת על החטאים שלי. אני לא מקבל שכר עליו, הוא לא מקבל עליי, אלא אם כן החזרתי אותו בתשובה, זה משהו אחר. אז מה שהוא עושה בא אליי גם כן. אבל זה משהו אחר, אבל הוא עושה מצוות, זה מצוות שלו, אני עושה, זה מצוות שלי. פעם אחת יצר איתי קשר פרופסור מנאסה, שהוא גם היה במכון ויצמן מדען, פרופסור סילברסטיין קראו לו. זה היה יום ראשון, 11 בבוקר, הייתי באנגלווד, ניו ג'רזי, היינו מתפללים שם כל יום ראשון נץ, אחרי זה היה ארוחת בוקר, אחרי זה הייתי נותן להם איזה שעה שיעור, ככה היה בסביבות 11, הייתי בכיוון לחזור חזרה, הוא מטלפן. הוא אומר לי, ראיתי את הסרט שלך, יש לי 7 הערות על מה שאתה אומר. אמרתי לו, בוא נשמע, תחיל להגיד לי, זה א', ב', ד', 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 שם. אמרתי לו, אתה יודע מה, תכתוב הכל באימייל. נתן לי לו את האימייל שלי, נתן לי 7, אז היה סרט מקוצר, היה אולי 10 הוכחות בתוכו. מתוך העשר, 7 הוא קטל. זה עוד היה בגרסה הקודמת, לפני הרבה שנים. אמרתי, טוב, אני אקרא את זה, אני אענה לך. את הרוב מיד ידעתי מה לענות לו, אחד מהדברים שהוא שאל, לא הייתי בטוח. שלחתי אימייל הרב נויגרשל, מיד ענה לי, שלחתי את התשובה שלו אליו. מתוך השבע, עניתי לו על כל השבע, 6 מהם, ישר הוא התנצל. אתה צודק, בדקתי, אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק. אחד מהם נשארנו במחלוקת. הוא לא הסכים, בסדר. מתוך השבע, 6 נפלו תוך יומיים. Back and forth, פרופסור בנאסה, מדען עולמי. אבל איש אמת. איש אמת, זה ההבדל בין אדם שהוא אמיתי לבין אדם שהוא רמאי וכזבן. מי שכזב, כתוב עליו בתורה, שמנו כזב מחסנו. תמיד מתחבאים אחרי השקר. אבל מי שאיש אמת, אז הוא לא אומר, לא הוכחת לי, זה לא אמת. מה הוא אומר? הוכחת, הכל אמת. לא מעוניין לשמור. לא, לפחות אתה אמיתי. נחזור לעניין שהתחלנו בו. מי שהורג את עצמו בגלל הפרנסה, הוא עושה טעות חמורה. למה? כל מה שהוא צריך זה רק לעבוד על מידת האמונה בהשם.
ככל, ככה אנחנו אומרים, יהי חסדך השם עלינו, כאשר איחלנו לך. יש משוואה בעולם, כמה שאנחנו מייחלים לך יותר, ככה החסד שלך יגדל איתנו. למשל, אדם שיש לו כמה בנים, כולם עצמאים, רק אחד נכשל. הנכשל, אין לו ביטחון לעשות כלום בעצמו. כל דבר הוא בא לאבא, אבא, מה אתה אומר? תעזור לי. אבא, בוא איתי לפגישה. אבא, תבדוק שלא מרמים אותי. תקרא את החוזה, תגיד לי אם לחתום. כל דבר הוא בא לאבא. והאחרים הם עצמאים. כל דבר עושים לבד, מרוויחים, הכל לבד. למי האבא מרגיש אחריות שהוא חייב לעזור ולעשות בשבילו כמה שיותר? למי שמראה לו שהוא תלוי בו, נכון? מי שעושה את עצמו, איך אומרים, אפנדי, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, הקדוש ברוך הוא משאיר אותו לנפשו, אז מה הרווחת בזה? יש לך, הקדוש ברוך הוא מוכן לעשות הכל בשבילך, מה אתה הורג את עצמך? אני אתן לכם משל, מזה תבינו. פעם זה אני אחד, לא אכל כבר יומיים, כבר על סף אילפון. אמר, אני חייב לדפוק באחד הדלתות שיתנו לי אוכל, אם לא אני מת. ראה איזה וילה יפה, מזוזה, אמר, זה יהודי, דופק בדלת, פותח לו איזה יהודי את הדלת. כן, אומר לו, תשמע, אני יומיים לא אכלתי, אני חייב לה, תן לי איזה משהו לאכול. אומר לו, אני יש לי עסקה בשבילך. תעבוד בשבילי שעתיים שלוש, תסדר לי את הגראז', הכל, הכל שם מבולגן, תסדר לי את המדפים, תנקה אותם. ואחרי זה אני אתן לך ארוחה שמימיך לא אכלת. ארוחת מלכים. גם מה שאתה רוצה תאכל. תאכל, תשתה, תכניס בכיסים. ההוא אני לא אכל יומיים. אמרתו, מה יש לי להפסיד? אני אעבוד יומיים, שעתיים יערוק את עצמי. לפחות יהיה לי מה לאכול. לקח אותו לגראז', לגראז' זה 20 שנה לא ניקו אותו. הוריד את הכל מהמדפים, מברשות, מנקה את האבק, ספרי, מנקה, אומר לו זה תשים למעלה, זה תעלה על הסולם, שלוש שעות עבד, עבודת פרך. כבר אמר, אומרות אותו כבר סחרחורת, אומר לו, נו, איפה האוכל? אומר לו, אתה רואה את הבית פה ממול? תעבור את הכביש, כנס לבית ממול, כנס לבית ממול, ושמה מחכה לך ארוחת מלכים. אני אומר, טוב, מה? עובר את הזה, נכנס, באמת, רואה אבזים, ואז מרקים, נקניקים, פירות, מה לא, קינוחים, אפילו וויסקי היה שם. בחיים שלי לא ראיתי כזו ארוחה, הוא אומר העני הזה. התחיל לאכול, אוכל, אוכל, ככה שעה, שעה וחצי, כבר יצא לו האשן מהאוזניים. הכניס בכיסים, הכניס בג'קט. בסוף, אחרי שגמר עם כל זה, הוא עומד לצאת, כבר פתח את הדלת, פתאום מישהו מלמעלה אומר לו, מהחיים שלי לא ראיתי כזה כפוי טובה כמוך. אז אני מסתכל למעלה, רואה, עומד שם איזה אחד, אומר לו, למה כפוי טובה? מי אתה? איך לא ידעתי שאתה פה? אומר לו, מה, אתה אכלת פה, תערפת כמו 10 חזירים, 10 חזירים, עשית, אתה עומד ללכת ואפילו תודה לא אומר? אז אני התעצבן, אומר לו, אתה לא מתבייש? עבדתי כמו עבד 3 שעות של הארוחה הזאת. מה זה, מתנה נתת לי? זה בחינם? הרווחתי את זה. אומר לו בעל הבית שם, הרווחת? פעם מימי לא ראיתי אותך. מתי הרווחת? איזה עבודה? הכנסת לפה, תישבת, אכלת בלי סוף. אומר לו, מה זאת אומרת? מעבר לכביש עבדתי, שלחו אותי פה לקבל את שכרי. אומר לו, גם עליך הוא עבד. אומר לו, זה סתם שכן רשע. הוא יודע שפה זה בית תמחוי. כל פעם שדופק לו אני בדלת, הוא נותן לו לעשות איזו עבודה, ואחר כך שולח אותו אלינו, והוא אוכל אצלנו בחינם. אז אני אומר לו, מה? אז לא הייתי צריך לעבוד, יכולתי להיכנס פה לאכול. אומר לו, כן, אתה לא ראית שלט בחוץ, בית תמחוי. זה המשל. מה הנמשל? הקדוש ברוך הוא, זה הבעל הבית, זה שהיה למעלה, במעקה. האדם, זה העני. העני, יש לו בית תמחוי לבוא ולאכול. זה תלוי אם הוא יודע או לא. אם הוא יודע שהוא יכול לבוא ולסמוך על בעל הבית שיאכיל אותו, אז הוא לא צריך לעבוד, למה להרוק את עצמו?
אבל אם הוא לא מחנך את עצמו, לא לומד תורה, לא יודע אמונה, אז הוא קודם כל צריך לבוא לנקות, להרוג את עצמו, כדי לקבל מה שהיה מקבל במילא. הבנתם? זה המשל של החיים. זאת אומרת, העני הזה, אם היה יודע שיש בית תמחוי, וזה בחינם, לא היה עובד 3 שעות, הורג את עצמו. אותו דבר אנחנו. אדם שיודע פרנסתו מהשם, הוא הולך לעבוד, להרוג את עצמו, הוא הולך לעבוד שעות נוספות. הרב שטיינמן, יש אחד במונסי, גליק, יש לו מטוס פרטי, יעלומן גדול, איש נדלן, עשיר מפורסם, בעל צדקה, כולם מכירים אותו. גליק הציע לרב שטיינמן, כל לילה שתישן אצלי בבית, אני מתחייב לתת לך $300,000. עכשיו, אדם שאין לו אמונה בהשם, מציעים לו עכשיו על כל לילה שישן בבית, שהלוואי עליכם ועל כל אדם, רבע מהבית הזה, כן? בית, יותר ממלון 10 כוכבים. מציעים לו לבוא ולישון ככה במקום, אם תראו את, איפה הוא גר, הרב שטיינמן, תראו את הבית שלו, לא תאמינו שגדול הדור גר בכזה בית. אדרבה, זה מראה על גדלותו. עכשיו, אם יציעו לך $300,000 ללילה, לפחות פעם בחודש היית הולך לבקר את העשיר הזה? לפחות, לא? הוא לא הלך אליו לישון מאותו פעם שהוא הציע לו את זה, עד היום הוא לא הולך לישון אצלו. הוא יכול ללכת לישון אצלו ולקבל את הכסף. לא רק זה, עוברים לו מיליונים של דולרים מכל העולם החרדי בידיים, הכל הוא מחלק, ובבית שלו השולחנות והכיסאות זה מארגזים של חלב. אתם מכירים את הארגזים? מזה בנו כיסאות, שולחן מלפני 60 שנה, שני מזרונים על מיטת ברזל מימי הסוכנות, בית כולו מצ'וקמה, כולו שבור, כולו שרות, כולו, לא יודע אם צבו שם 70 שנה. ככה הוא חי. בשיא הדלות, מיליונים עוברים לו ביד. לא לוקח עמלות, לא סידר את המקורבים שלו, לא רק זה. לפני כמה שנים הוציאו פרוספקט של קופת העיר. קופת העיר, עשו קופה שכל האנשים ייתנו לשם צדקות ויאכילו את העניים מהקופה הזאת. וכתבו בעלונים שכל מי שתורם לקופת העיר נעשו לו ניסים, אנשים ניצלו מבתי סוהר, אנשים ניצלו ברגע האחרון פשיטת רגל, ניצחו משפטים, ניצלו מסרטן, הביאו עדויות של כל מיני אנשים, בנו קייס מאוד משכנע, והלכו לגדולי הדור וצילמו אותם, איך הם נותנים צ'ק, צילמו אותם, והכניסו את זה באלון, הרב כך וכך, תורם לקופת העיר וכתב ברכה והמלצה. ככה הלכו לגדולי הדור, באו לרב שטיינמן, אמרו לו, כבודו ייתן איזה צדקה, מה, $100 אפילו, לא מדובר על כסף גדול, כן? ייתן לקופת העיר צדקה, ויכתוב בהמלצה, שגם אתה, הרב, תומך בקופת העיר, שזה לא יהיה שקר. אמר להם הרב שטיינמן, תבוא אולי עוד שבוע, נראה, אני כרגע לא יכול. לא יכול כרגע. אלה נבעלו, אמרו, אולי הרב לא תומך בנו. אולי שמע עלינו לשון הרע, אולי הוא חושד בנו, מה, איך יכול להיות, וואו. נכנסו ללחץ. אחרי 3 ימים הם חזרו אליו, הוא נתן להם $100 וכתב את הברכה. אז אמרו לו, מה השתנה היום משלשום? אמר להם, שלשום לא היה לי $100. עכשיו התגלגל לידי, יש לי משלי $100, כספים שאנשים נותנים לי ואני מחלק צדקות, אני לא נוגע בזה. עכשיו משלי נתתי, אם אני אתן כסף שאחרים נתנו לי, זה שקר שאני נותן. עכשיו שיש לי $100, התפנה לי משל עצמי $100, זאת אומרת, אין לו אפילו $1,000 חיסכון. בן 100, ראש העולם החרדי. אתה מכיר בעולם מנהיג כזה היום? תמצאו לי באיזה מדינה, איזה ראש ממשלה, איזה שגריר, איזה מלך שאין לו 100 מיליונים או 10 מיליונים שהוא עושק וגונב ומסדר ומשלמים לו שוחד ופוליטיקה וגוזר קופונים ומכניס את כל הנכדים שלו ואחיינים וכולם וחברים. אין לו $100 משלו. למה? כל כולו אמונה בקדוש ברוך הוא. מבין שלא באנו לעולם הזה לאגו, אכול ושתו כי מחר נמות. מאלה צריכים ללמוד. אמרתי לאותו אחד,
אמרתי לו, אתה כל הזמן דואג, אני אקח חופשה, אני אפסיד, טיפש. מה שאתה הרווחת כבר נשלח לך. הווייר נעשה כבר בראש השנה. נעשה כבר, אי אפשר, את הנעשה אין להשיב. עכשיו אתה הורג את עצמך. אותו דבר אמרתי לכם, הגנבים. יש היום בעיה של אמונות תפלות. בשנים האחרונות אנחנו רואים שאנשים מחפשים קיצורי דרך. זה נובע מעצלות, זה נובע מחוסר אמונה, זה נובע מהרבה דברים, זה נובע משטיפת מוח. למשל, אדם גילה שהתורה היא אמת. הוא מבין, את התורה אדם לא יכול היה לכתוב. הוא מתחיל לקרוא את התורה, בפרט שהוא קורא את ספר דברים, הוא רואה הרבה דברי מוסר, דברי תוכחה, שכר ועונש, אז הוא מתחיל ללחץ. הוא אומר, בואי נשמע, הסוף שלי יהיה רב אמר. אם אני אמשיך להיות ככה חילוני, לא שבת, לא תפילין, לא כשר, לא צניעות, לא נאמנות, לא זה, לא יושר, זה הסוף שלי יהיה רב אמר, אני קורא בספר. אז מה, הוא מתחיל להשתנות. רוב האנשים מתחילים להשתנות. הם משתנים תקופה, אחר כך הם מגלים, איך אומרים, את הפרי האסור. מה זה הפרי האסור? קיצורי דרך. קיצורי דרך, שורט קאט, איך בקומפיוטר, במקום להתחיל לחפש, שם לו על הדסקטאפ, שורט קאט. חוסך לו כל פעם זמן. הם חושבים שביהדות יש כזה דבר שורט קאט, קיצורי דרך. אין כזה דבר ביהדות שורט קאט. אדם לעמל יולד. אף אדם לעולם לא יהיה תלמיד חכם, אם הוא לא ילמד 30, 40, 50, 70 שנה, מהבוקר עד הלילה, כל הזמן בקדושה ובתהרה, בחיים הוא לא יהיה תלמיד חכם. הרב חיים קניאבסקי 80 שנה לומד 20 שעות ביום, שעתיים בלילה הוא יושן, שעתיים בלילה הוא ואשתו שנפטרה לפני שנה, שעתיים, עכשיו הוציאו ספר על חייהם, שעתיים בלילה, עשרות שנים, שעתיים בלילה הם ישנים. 20 שעות ביום הוא לומד 80 שנה, 80, הרב עובדיה בן 93, בלי עין הרע, 90 שנה לומד תורה בלי הפסקה. פה ושם פגישה של 10 דקות, 5 דקות, אוכל, שירותים, שינה קצת, אבל כל רגע בחיים רק תורה, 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 כתיבת ספרים, כל היום שקוע בקדושה ובתורה. הרב אלישיב נפטר לפני שנה בגיל 102, 101. 100 שנה למד תורה רצוף. 60 שנה באותו סטנדר, אותו כיסא. אותו מקום, כולם ידעו, מהבוקר עד הלילה הוא לא זז, לא חתונות, לא בר מצווה, לא טיולים, לא פגישות עסקים, כלום. 60 שנה מהבוקר עד כל יום אתה בא, אתה רואה, הוא לא מפסיק ללמוד. עד שניהו מי שניהו, בסוף בא איזה פלגמט שלא יודע א' ב', לקרוא הוא לא יודע, עושה עליו תיאטרון בובות בטלוויזיה החילונית, או שכותב עליו איזה כתבה בעיתון, עושה ממנו ליצן. זה בעוד 700 שנה הוא לא יגיע לסוליה של הנעל שלו, לא בחוכמה, לא באמונה, לא בעירת שמיים. נותנים לליצן הזה במה, הוא כותב מה שבא לו. איזה עולם של שקר. זה היה צריך לפקוט מיליון שנה שהרב הזה יסכים לעמוד לידו בכלל. עוד בעולם הזה אתה עוד יכול לעמוד ליד אחד כזה. בעולם האמת מי בכלל ייתן לך להתקרב אליו. אבל זה העולם השקר. עולם השקר, מי שהתקשורת השקרית ממליכה אותו, מקבל כוח. אף על פי שאין בו כלום, לא יושר ולא יראת שמיים ולא אכפת לו מהעם בכלל, רק אכפת לו מהקרש שלו ומהתאוות שלו ורוצה לשים מיטה במטוס, עוד 500,000 שקל, שאולי חצי שעה בטעות, הוא לא יתעייף אולי על הקורסה מאור, שהוא יוכל גם קצת לשים את הראש על איזה קרית. לא אכפת לו שאנשים אין להם מה לאכול ומשלמים מיסים בשביל שהמלך אישן במטוס הפרטי במזרון מיוחד שמביאים לו, או כל מיני, אני יודע מה, זה, אלה מנהיגי העם, אלה צריכים לקחת אותם יום אחד להיות אצל הרב שטיינמן, לראות איך הוא חי, או אצל הרב קניאבסקי, לראות את גדולי הדור האמיתיים, איך הם חי, הרב אלישיב יש ביוטיוב, תכניסו הרב אלישיב, תראו איך הבית שלו היה, במאה שערים שם, תסתכלו איך הבית שלו נראה, גדול הדור, היהודי הכי חזק בעולם הדתי, ואיך הוא היה חי, וכל הנכד שלו, הנין שלו, דור רביעי, הבן דודה שלי הכיר אותו, הביא אותו אליו, הוא רב גדול בארץ, אמרו לו, כבוד הרב, תן לו ברכה. זה הנכד של הרב אלישיב.
אומר לו, מה, אתה באת לצחוק עליי? סבא שלך זה הגדול הדור, אתה בא אליי לברכה? אומר לו, אני אתן לך ברכה. נו, אומר לו, הוא אמר לו, תשמע, אני כבר פה. אמרו לי שאתה תלמיד חכם גדול, מה יש לי להפסיד? אומר לו, אוקיי, אני מוכן לתת לך ברכה, בתנאי אחד. אומר לו, איזה תנאי? תספר לי משהו על הסבא שלך. משהו שלא כתוב בספרים. אתה בן משפחה, לא? אומר לו, אני אגיד לך, אני 4 חודשים ישן אצלו עכשיו. כבר זקן וזה, היה אחרי ניתוח. אמרו לי, תשען איתו, תשגיח עליו, שהכל בסדר. אני 4 חודשים ישן אצלו בבית, מילה אחת הוא לא דיבר איתי עד היום. מרוב שהוא שקוע בספרים. הוא לא בעולם הזה בכלל. הוא לא מרגיש שאני בא, נכנס, יוצא, אני נמצא שם, אני לא נמצא שם, אני אוויר בשבילו. מילה הוא לא דיבר איתי. כל הזמן הוא שקוע בספרים, בזה, באמצע הלילה, כל הזמן לומד, לומד, כול כולו קדושה, לא מעניין אותו העולם הזה. 4 חודשים אני לידו, הוא אפילו לא שם לב שאני שם. ככה הוא אמר לו. שמעתם בחיים שלכם כזה דבר? הוא לא בעולם. אין, אדם שהגיע לכזו מדרגה. לסיכום, היום מחפשים שורטקאטס, קיצורי דרך. אי אפשר להיות תלמיד חכם אם אתה לא משקיע עשרות רציניות של שנים בלימוד. אי אפשר להיות צדיק אם אתה לא עובד עשרות של שנים לתקן את המידות המושחתות שאיתם באת לעולם. גאווה, קנאה, כבוד, עצלות, חוסר יושר, צרות עין, כעס. כל אדם יש בו מכל דבר, מי יותר, מי פחות. זה תפקידו של האדם לנקות את כל הרע מתוכו. סור מרע ועשה טוב. אדם צריך לתאר את עצמו, הבא לתאר מסעים בידו. היום אנשים מצאו פתרון. כל בעיה שיש להם בחיים, הקדוש ברוך הוא נותן להם איזה סתירה להעיר אותם. מה עושים? שמעו שיש איזה בבא, צדיק בא להעיר. ישר הולכים עומדים שעתיים בתור, נותנים לו קצת כסף, עושה להם ככה הוקוס פוקוס, והם חושבים נפטרה הבעיה. שטויות במיץ עגבניות. אם מצבם יישאר אותו דבר, מזלם. ברוב המקרים יהיה להם יותר גרוע. למה? אם עכשיו יש את ביל גייטס, מנכ״ל מייקרוסופט, ויש את המנקה השירותים שלבש חליפה ועניבה ומתחפש למנכ״ל, ושניהם בבניין, ואתה באת לבקש מביל גייטס שייתן לך תנאים, וזה במקום לביל גייטס הלכת למנקה שירותים, שככה לבש גם כן חליפה ומתחפש לביל גייטס. שביל גייטס יגלה, עכשיו הוא יגיד, שמע, זה חצוף, מטומטם, במקום לבוא אליי, לתת לי את הכבוד, הוא הולך נותן למנקה שם, שהוא בכלל לא פה. אז במקרה הטוב, הוא יגיד, זה טיפש, זה אין מה להתייחס אליו. במקרה הרע, שתבוא אליו, הוא יתנקר אליך עוד יותר. ככה, הקדוש ברוך הוא, אתה הולך למושחתים, לשקרנים, לנוכלים, שאין בהם גרם של יראת שמיים וקדושה, ואתה מצפה שהם יגלו אותך מהאיסורים שלך, מה השטויות האלה? הרי אני כתבתי לך בתורה, תשובה, צדקה, תפילה, מעבירים את רוע הגזרה. לא כתבתי הליכה לבבות, השתתחות על קברי צדיקים, לא כתבתי את הדברים האלה. זה כל זה חשוב. אתה יכול לקבל ברכה מרב גדול, זה יעזור. ברכה, יעזור, במשהו זה יעזור. עברת מקבר של צדיק בארץ ישראל, קראת שם קצת תהילים, אמרת בזכות הצדיק הזה, השם ישמע את תפילתי, גם זה יעזור. אבל זה לא התחליף של היהדות. שמת תורה ואת עירת שמיים בפח, ומתעסק כל היום בשטויות. הולך לבבות, למקובלים, למקופלים, לכל מיני הילרים, מגידי עתידות. כל מיני שטויות. היום בעולם הזה נהיה, העולם הזה טוב עבור, הפקרות. אני אומר לכם, הכל שטויות. כל מי שביקש ממכם עד היום כסף לעזור לכם בבעיות שלכם, במחלות, בפשיטות רגל, בגירושין, בבעיות עם הילדים, בבעיות של סמים, כולם, מבלי יוצא מן הכלל, רמאים. כולם. כל מי שביקש ממכם כסף מראש, הוא רמאי. מי שאמר, אני אתפלל עליך, אני אבקש עליך, אני אעזר, אנחנו נעשה בשבילך, ולא ביקש כלום,
אם באמת אחרי כל זה ראית שנושעת, תן לו משהו, אל תהיה כפוי טובה. עשה את זה לשם שמיים. כל מי שמבקש מראש הוא רמאי. מי אמר את זה? האדם הכי חשוב בעולם אמר את זה. בן ציון אבא שאול, שבמקרה גם היה המקובל הכי גדול בעולם. ותלמיד חכם הכי גדול בעולם. ובעל מידות הכי גדול בעולם. כל המעלות היו בו. והוא אמר בתור מקובל הכי גדול, כל מי שביקש מראש משהו הוא רמאי. הכל סטרחה ושקרים. לכן כשבאנו לצדיקים הגדולים, תראו, תהיו פיקחים. אם תבוא לרב עובדיה, תגיד לו אני בצרה גדולה, תתפלל עליי, תברך אותי, הוא יבקש ממך משהו? לעולם לא. לעולם, לא היום, לא לפני 20 שנה, לא לפני 50 שנה. גם כשהוא היה אני, לעולם הוא לא היה מבקש מאף בן אדם שום דבר. אם תיתן לי, אני אעשה בשבילך. באת לרב אלישיב, תן לי ברכה, תן לך מיד ברכה, ונגמר. בחיים הוא לא יגיד, תן לי, תעשה בשבילי, מי אתה, כמה תתרום לי, שום דבר. הרב חיים קניבסקי, מאות עומדים אצלו כל יום. שום דבר, אין כערה, אין כלום. אחד אחרי השני, שום דבר הוא לא מבקש. הרב שטיינמן, הרב ווז, אני אומר לכם את הרבנים הכי גדולים בעולם, שום דבר. הרב יעקב הלל, הוא מלמד קבלה, מלמד אדמו"רים קבלה. הוא כתב ספר תמים תהיה, הוא חושף את כל השקרים וכל הרמאויות של כל הבבות המזויפים. כולם. והוא קובל מהנחשבים שיש, מהמפורסמים על כל פנים. כן? והוא כתב ספר על כל הנוכלות שלהם. למה? הוא ראה שנהיה מסחרה. קורא אותו ובואו. זה לא היהדות. היהדות היא לא תלויה באנשים, לא ברבז, ולא באנשים קדושים, בין בהם באמת קדושים, בין בהם סתם מזויפים. הרוב כמובן מזויפים, אבל אפילו מי שקדוש הוא לא הקדוש ברוך הוא. יש בוס לעולם, זה הקדוש ברוך הוא. אצלנו אסור ללכת לצינור אמצעי שאני אתחבר להשם דרך זה או דרך זה או דרך ההוא. אין כזה דבר. וגם מי שיש לו בעיות רפואיות הולך לצדיק שיברך אותו ויתפלל עליו, כן, אבל חייב ללכת לרופאים, ולרופאים הכי טובים. לא להגיד אני בוטח בהשם, אני אלך לרופא מעזה, בקושי גמר בית ספר, כן? ומה שיהיה יהיה, מה? עשיתי השתדלות. השאר זה בעיני השם כבר. מי יכול ללכת לרופא מעזה, שבקושי יודע רפואה, רק גמר בין עירייה לעירייה, וההתנדבויות שלו בחמאס, כן? אם הוא לא ישים חרל באינפוזיה, כן? אז אחד כזה, מי יכול ללכת אליו? רק אחד שהוא באמת הגיע למדרגת אמונה של 100% בקדוש ברוך הוא, והוא לא עושה השתדלות בכלום, לא בשידוכים, לא רץ לחפש לבנים שלו שידוכים, לא רץ לעבוד, לא רץ לבקש כספים, כל החיים שלו זה אמונה. מי שחייב לו כסף הוא אף פעם לא מטריד אותו, כל דבר הוא בוטח בהשם. יש כאלה, על יד אחד אפשר לספור כמה כאלה יש בעולם, אם בכלל. מי שהגיע לכזו מדרגה, הוא יכול ללכת לרופא הכי גרוע שיש. כי הוא כבר באמת, הוא במדרגה כזאת, הקדוש ברוך הוא יעשה לו ניסים. אבל אף אחד מאיתנו הוא לא אפילו במדרגה של אחוז מזה. ואנחנו בפרנסה משתדלים מאוד, ומשתדלים לפרסם דווקא פה ולא פה, כי חושבים שמפה תבוא לנו הפרנסה, ושאדם הוא רווק, הוא הופך עולמות, כדי למצוא שידוך, רץ לפה, הולך לסינגל פרדי, הולך לשטחנים, הולך לכל מיני מקום שיש בחורות, למה? כי הוא בוטח בהשתדלות שלו, שבזכות זה יבוא לו זיווג, ואם יש לו ילדים לחתן, הוא הופך עולמות של חתן אותם, ומציע כספים, ורץ, ומתלפן, ומה לא, למה? כי הוא לא בוטח בהשם, הוא בוטח בעצמו. איך פתאום שזה מגיע לרפואה הוא נהיה מאמין? פתאום הוא בוטח בהשם, איזה רופא שיהיה יהיה טוב, מה פתאום? כמו שאתה לא בוטח בשידוכים, כמו שאתה לא בוטח בפרנסה, כמו שאתה לא בוטח בכל שאר הדברים, אתה גם חייב ללכת לרופא הכי טוב, וכל מי שלא הולך הוא סתם מדומיין, ובגלל זה הוא יכול למות גם. סטאפלר כתב, גם אם לא נגזר לך למות, רופא רע יכול להרוג אותך. שתדעו לכם את זה. לכן, כן, צריך ללכת לרופא טוב. כמו שבודקים בהשקעות 100 פעמים לפני שנותנים כסף, צריך לבדוק מי הרופא. מה הרקורד שלו? היום זה קל, אתה שם את השם שלו בגוגל, אתה רואה כמה תביעות יש נגדו. שנייה אתה יכול לראות. השם שלו עולה, תביעת נזיקין, תביעת זה, תביעה פה,
כתבו עליו בעיתון, גם אם חלק ממה שכותבים היום זה שקרים, עצם זה שכבר יש עליו ספק, ברח מנו. אין זמן עכשיו לדון אותו לכף זכות, אתה יכול למות בגלל זה. יש לנו צום גדליה ביהדות, זה בא ביום השלישי של השנה, שראש השנה יומיים, למחורה צום. למה יש צום גדליה? היה אחד גדליה צדיק, שמו אותו אחראי בארץ ישראל, הבבלים, שהוא יביא להם מס, והיה דם של חילזון, היה דם של כנרת, היו מביאים את החילזונות, היה להם דם כחול. זה היה יקר מאוד, זה היה צבע, היו צובעים בזה אריגים, היה בזה יופי של ביזנס. אמר לו נבוכדנצר, אתם תשלמו לי מס, אני לא יהרוג אתכם. כל עוד אתם משלמים ואתה נאמן לי, אחר כך אמרו לו, יש איזה אחד, קוראים לו ישמעאל בן נתניה, הוא רוצה להרוג אותך, הוא מכין לך מערב, הוא עומד להרוג אותך. אז הוא אמר להם, אני לא שומע לשון הרע, לא מקבל לשון הרע. אמרו לו, זה בן אדם בא להרוג אותך, תכונן. אמר, אני לא מאמין לשון הרע, בא הרג אותו. אז למה יש על זה צום? חסר רבנים שהרגו אותם? חסר רבנים צדיקים הרגו אותם בשואה, למה לא עושים עליהם צום? 10 הרוגי מלכות, לא עשו עליהם צום. שיש 9 באב, גם בוכים עליהם. אם לא היה חורבן בית המקדש, לא היו עושים צום על רבי עקיבא. למה על גדליה הזה עושים צום, ועל רבי עקיבא שהיה היהודי הכי גדול בהיסטוריה לא עושים צום? למה? בגלל שלא עליו רק צמים, על החורבן שבא בעקבותיו. כל השלטון נפל, והם באו ותפחו אלפים ומיליונים. הכל נפל, זה דבר הוליך לדבר. אז הענבה שלו, שהוא לא רצה לשמוע אזהרה שהזהירו אותו, גרמה שבא חורבן גדול. כשמזהירים אותך, מישהו בא להרוג אותך, אל תהיה צדיק הרבה. לא אמרתי לך ללכת להרוג אותו, כי אתה עוד לא בטוח, אולי זה סתם עלילה. אבל תחשוש, תחשוש. אומרים לך, הרופא הזה הוא לא טוב. שניים אומרים שהוא טוב, שניים אומרים הוא לא טוב. אל תיגע ברופא הזה. למה? אולי הוא באמת טוב, אבל שניים אומרים הוא לא טוב. אבל הנה רופא שאף אחד לא אמר עליו שהוא לא טוב. כולם אומרים שהוא טוב. למה תלך על זה, יש לך את זה? הגמרא אומרת, בריא ושמה, בריא עדיף. בריא זה ודאי. כל דבר בחיים. יש לך ודאי, יש לך תפל, ודאי עדיף. יש לך שמה, שמה זה אולי. ודאי ואולי, חייבים ללכת לוודאי. זה התשובה לכל היהודים שחיים פה באמריקה ושואלים אם לחזור לארץ או לא. אם אדם חי פה באמריקה, הוא מרגיש שפה הוא קרוב לקדוש ברוך הוא, הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא, הוא משתפר מבחינה רוחנית, יש לו חיי משפחה טובים, יש לו פרנסה, הילדים שלו לומדים בישיבות טובות ומצליחים, יש להם בתי ספר טובים, יש לו בית כנסת טוב, יש לו קהילה פחות או יותר טובה, אין מושלם, כולם מבינים שאין מושלם, ועכשיו הוא רוצה לעלות לארץ. אדם כזה מותר לו לעלות לארץ? אסור לו לעלות לארץ. למה? יש לך את כל מה שיהודי צריך, אתה מתקרב להשם, יש לך מקום של תורה, יש לך בית כנסת, ילדים בישיבות טובות, וגם יש לך פרנסה, ויש לך יחסית שלום בית. מה אתה מסכן את כל זה? עכשיו אתה תלך תנחת בארץ, בירוקרטיה, העזות תסגה, יאכלו אותך שמך עם המנטליות העדינה של אשתך האמריקאית, זה לא מתאים, יתקיפו אותך מכל הכיוונים, ילדים שם הם אגרסיביים, הילדים שלך הם אמריקאים נחנחים, הם לא רגילים למנטליות שם של בני ברק, של ירושלים, של הילדים הצברים, סגנון דיבור, הם לא רגילים לזה. פרנסה יש לך פה, שמה לא יהיה לך, גם אם תביא מיליונים, ברגע שתראה שאתה רק אוכל, אתה לא מכניס שום כסף, אתה עלול גם להתמוטט שם, מבחינה נפשית, אתה תיכנס ללחץ. ומי אמר לך שיקבלו את הילדים שלך לישיבות? במיוחד אם יש לך שם ספרדי. רוב הסיכויים שלא יקבלו אותם גם. ומי אמר לך שיהיה לך בית כנסת טוב? ומי אמר שיהיה לך שם קהילה עם מקום של תורה? ומי אמר שתסתגל בכלל כל כך הרבה לחץ, אתה יכול להתמוטט? עכשיו, אם אין לך פה כלום, לא מקום טוב לילדים, לא שלום בית, לא פרנסה, לא קהילה, לא כלום, בטח שתלך. אם לסבול פה... או לסבול שם, עדיף כבר לסבול בארץ הקודש, לפחות אתה חי בארץ הקודש, יש לך בזה מעלות שאין לך פה, אבל אם יש לך פה הכל עובד, בריא ושמה, בריא עדיף.
זה דרך אגב התשובה של כל גדולי הדור מבלי יוצא מן הכלל. לכל מי ששלחתי עד היום אליהם לשאול את השאלה הזאת, כולם אמרו את מה שאני אמרתי לכם עכשיו. שואלים, טוב לך שם? יש לך מקום של תורה? אתה לומד? ילדים בישיבות טובות? יש לך פרנסה? אשתך מרוצה שם? כן, הכל, תשאר באמריקה, אל תבוא לפה. גדולי הדור. ויש כאלה, היו חכמולוגים, לא שמעו, חזרו לארץ, התמוטטו מכל הבחינות, נהיו חילונים. אני מכיר משפחה אחת, חרדים, 7 ילדים. איך שהגיעו לארץ, התגרשו, כולם נהיו חילונים חוץ מאבא. האישה נהייתה חילונית, 7 ילדים נהיו חילונים פושטקים. פושטקים, לא חילונים רגילים. ממש פושעים נהיו. התמוטט הבית, לגמרי. מה היה חסר להם פה? היו גרים בבית, ילדים בישיבות, כולם היו בני תורה. הכל היה מצוין. הלכו, לא שמעו לדעת תורה, התמוטטו. אותו דבר בחורים. אצלנו בישיבה, ראש ישיבה היה שולח בחורים לארץ. הפסיק. הפסיק. הם אומרים, אין חכם אלא כבעל ניסיון. הוא אמר, אין לי מקום בישיבה בשבילם. הם עולים כסף. אני החזרתי אותם בתשובה פה, העלינו אותם למדרגה גבוהה, שלח אותם לישיבות בארץ. אבל אחרי כמה שנים, הוא נוכח שיותר מחצי מהם יורדים מן הדרך. פה הם היו חזקים מאוד, מקום שמור, יראת שמיים, קדושה, צניעות, מונסי, כולם חרדים. פתאום, הלכו לכל מיני מקומות, נפלו. אם זה לחץ משפחתי של כל הדודים החילונים וכל מה שקורה מסביב, חברים מן העבר, המנטליות הישראלית, שנאת החרדים שיש בארץ, הכל תוסיף הכל ביחד, נפלו, נהיו, חזרו להיות חילונים גמורים. אחד מהם הכניס אחת להיריון גם, בחור ישיבה, הלך עם זה, אחת הכניסתה להיריון ועשתה הפלה, אז נהיה גם רוצח. 3 חודשים אחרי שעזב את הישיבה, נהפך לרוצח רשמי. עשה הפלה, זה רצח. מה רואים מפה? דבר שיש לך ביד, לעולם אתה לא מוותר עליו. אולי לא תשיג את זה יותר. מה אתה לוקח את זה? יש הרבה אנשים, יש להם נשים מצוינות. נשים טובות. מבשלת, מטפלת, מנקה, אמא טובה. יש לה עליות וירידות. בן אדם זה בן אדם, כן? לא שהוא איזה תלית שכולה תחלת. על כמה דברים קטנים, נתפל אליה. בסוף מעיף אותה. מאמלל אותה, הורס לילדים שלו את החיים, ומה קורה בסוף? הוא מחפש אישה יותר טובה ממנה. במציאות הוא רואה שכל אנשים שמציעים לו זה לא אחוז ממנה. ואז למי הוא בא? אליי. הייתי טיפש, איזה אישה הייתה לי. אבל אני תמיד אומר, אתה לא מעריך מה שיש לך עד שאתה מאבד את זה. יש 2 דרכים לדעת כמה ערך של דבר שווה. אחד הדרכים זה, כשאתה מאבד אותו, אז אתה מבין מה הוא היה שווה. אבל אדם חכם, איזה הוא החכם הרואה את הנולד. אדם חכם, הוא כבר לומד לפני שהוא עושה את הטעות. מה יש? הרבה פעמים אנשים רצו להתגרש. אמרתי לו, תגיד את סיבת הגירושין. כשאמר את כל הסיבות, אמרתי לו, זה לא רק שזה לא סיבות לגירושין, זה כלום, זה, אדם צריך לעבוד על עצמו, מה זה? יש כאלה אומרים, אך לא מתאימים מהיום הראשון. שטויות במיץ עגבניות, מה זה לא מתאימים? אין בעולם 2 אנשים שמתאימים זהים, אין כזה דבר. כל אדם זה עולם ומלואו. יש מאות של קטגוריות בכל בן אדם. מה אתה מצפה? שיש בך 300 דברים והם יתאימו ל-300 דברים של אשתך? יש ענווה, יש צניעות, יש נדיבות, יש גאווה, יש כעס, יש חוכמה, יש חסד, יש עצלות. יש חריצות, יש כל מיני דברים. מה אתה מצפה שאתה תהיה בכל הרמות כמוה או היא תהיה כמוך? איפה יש כזה דבר? תמיד יהיו ביניכם שינויים. היא קמצנית, אתה פזרן, או הפוך. היא אדישה, אתה עצבני. היא דם קר, אתה דם חם. היא אירופאית, אתה מזרח תיכוני. חייב שיהיה ביניכם שינוי. מה זה, האדם מתאים לשני? זה לא, אין כזה דבר. יש כאלה אומרים, אני תפסתי אישה שמתאימה לי. למה? היא דג מסכנה. אין לה אומץ לצייץ. כל היום הוא חובט בה. אז היא מתאימה לו.
היא לא מעיזה לענות. אז הוא חושב שהם מתאימים. מה, זה אתה, מה? כל יום שאתה חי איתם מכינים לך גהני גהנום על זה, מה? זה שהיא לא עונה, הקדוש ברוך הוא התווה את אלבונה, מה אתה חושב? אז מצייר אותה יום. זה לא נקרא מתאימים. אז לכן תדעו לכם דבר אחד, בשילוחים, שאדם רוצה עכשיו להתחתן, או רוצה לחתן את הילדים שלו, רק דבר אחד צריך לבדוק, אם לזוג, לצד השני שמחפשים, יש בו תורה ויראת שמיים, ומידות, זה שלושת הדברים העיקריים, תורה, הוא אוהב תורה, הוא אוהב ללמוד, הוא אוהב להיות מעורב בתורה, שיעורים, גמרות, שיעורים, דף יומי, כל אחד והרמה שלו, יש לו מידות, סבירות, אין מושלמים, סבירות, לא יותר מדי עצבני, לא יותר מדי קמצן, לא... אפילו בינוני זה כבר טוב, אין מושלמים, לא גאפתן מדי וכו', אומרים בסדר, השאר צריכים ללמוד להתאים, זה העבודה של הנישואים, ללמוד לחיות עם החסרונות ועם היתרונות של הצד השני, לדעת לוותר, לדעת מתי צריך לתת מחמאות, מתי לתמוך, מתי להוריד את הראש, מתי לתת הרבה, מתי לא לתת בכלל, זה כל החיים, זה הניסיון של החיים, יהי רצון בעזרת השם, שאנחנו נבין, אין קיצורי דרך, אין בבות, אין קמאות, אין הוא ירשום כמה מילים וגמרנו, נגמרו לי הבעיות, אין כזה דבר, יש עבודה יומיומית, עד מוות, של תיקון המידות, של יראת שמיים, של יושר, של חריצות, של עבודת השם, של אמונה, זה יש, תשובה יום יום, הלכת לקיצורי דרך, לעמוד בתור שמי שיעשה הוקוס פוקוס, תשכחו מזה, זה לא יהדות, זה איכשהו משתרבב ליהדות, ויש יותר מדי שטרלטנים שעושים מזה מיליונים, כל אחד מת עם מיליארד שקל, 300 מיליון דולר, 400 מיליון דולר, פתאום החסיד הסקפן, מיליארד וחצי שקל, 2 מיליארד שקל, 700 מיליון שקל, החסיד הסקפן, מה זה, זה, זה? התלמידים שלו מתים ברעב, הוא מת עם מיליארד שקל או 300 מיליון שקל? מה זה השטיות האלה? למה לרב שטיינמן אין מיליארד שקל? הוא פי מיליון יותר גדול מכל הבאבות האלה. למה לרב קניאבסקי אין את זה? למה אין להם? גם מה שיש להם הם מחלקים. למה? כי הם אמיתיים. הם האמיתיים. ואצלם אין כזה דבר, בוא אני ארשום לך כמאה. מי שיוציא מהרב חיים קניאבסקי כמאה, מה שהוא רוצה אני נותן לו, הנה זה מוקלט. מי שיוציא מהרב עובדיה יוסף כמאה, מה שהוא רוצה אני נותן לו. מי שיוציא מהרב שטיינמן כמאה, או מהרב ווזנר כמאה, או מהרב קרליץ, נתתי לכם את חמישה גדולי הדור. שומעים? גם גדול הדור, נגיד באמריקה, זה הרב דוד פיינשטיין, הנה עוד אחד. מי שיוציא מאחד מששת גדולי הדור כמאה, מה שאתה בא לבקש ממני, אני מתחייב לתת לך. איך אני? מוקלט. למה? לא תקבל מהם. מי שיגיד לך, תיתן לי כך וכך, והבעיות שלך ייפטרו, לעולם לא תראה צדיק אמיתי גדול הדור שאומר כאלה דברים. רק מי? אלה המפוקפקים. תיזהרו, תיזהרו שלא נתפס בסוף במלחמה עם המכנסיים למטה, כי אז אתה כבר לא יכול להילחם. פתאום השם יגיד לך מה קרה, מה שילמתי מיליון דולר, אמרו לי תתרום לבניין, אבל אתה עדיין רמאי, אתה עדיין גנב, אתה עדיין גאפתן, אתה עדיין חלל שבת, אתה עדיין נואף, אתה עדיין אבא רשע, אתה עדיין בעל גרוע, אתה לא לומד תורה, מה אכפת לי שנתת מיליון דולר לבניין? זה, אתה תקבל פרס על זה, אני לא אומר שלא, אבל נשארת מושחת, אבל הצדיק אמר לי שאם אני אתן מיליון דולר אני מסודר. לך לצדיק שייתן לך עולם הבא. אנחנו רוצים את העולם הבא שלנו מהקדוש ברוך הוא, לא מכל מיני הבטחות שווא. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.